שוב זה קורה, הרכבת משביטה חלק מהמסילה לטובת עבודות, ובמשך 5 ימים הנוסעים מאזור הצפון לתל אביב נאלצים למצוא פתרונות תחבורה אחרים. שלום לכתבנו לירן לוי. ערב טוב. שוב פעם משביטים את הרכבת, כן. ושוב פעם בשביל עבודות תשתית. נזכיר שרק בחודש אוגוסט האחרון הושבת קו הרכבות מהצפון, כך שכל תושבי הצפון שמתנדים באמצעות הרכבת עוד הפעם נתקעו, ועוד הפעם היה כאוס תחבורתי בשל אותן עבודות תשתית. זה היה באוגוסט, אז כאמור, החל מיום שלישי הקרוב, כאוס תחבורתי, לא פחות. זה מה שצפוי ככה בכבישי הארץ, ובמיוחד בכבישים שמהצפון למרכז, כאשר עקב עבודות תשתית לא יהיה ניתן להגיע מהצפון, כפי שאמרתי, לתל אביב ברכבת. תחנות קיסריה, חדרה, נתניה, בית יהושע והרצליה ייסגרו. הנסיעה דרומה תחל רק בתל אביב מרכז. עד עכשיו גם הרכבת ידעה לתת פתרונות באמצעות שאטלים, או בעברית נכונה מערך הסעים. גם זה כבר לא יקרה. מי שיתגבר את האוטובוסים זה חברות אגד ודן, שהם למעשה ייתנו את המענה. לא יהיו... זה לא עומד, היינו בשאטלים, אני תושבת האזור, מדברת מליבי, מעמק חפר, חובה את זה פעם אחרי פעם, לא השאטלים ולא שום פתרון אחר. איפה הם היו בכל המועד? כל החגים של ספטמבר, איפה הייתם? גם נצטרך גם, כן, רגע, גם, אולי להגן על, הגן רגע על רכבת ישראל, ואומר שזה באמת פרויקט תחבורתי, אולי הגדול ביותר שנעשה מאז קום המדינה. בשבת? אז זה בדיוק מכאן אנחנו הולכים. השבתה צפויה החל מיום שלישי הקרוב ועד ליום ראשון לפנות בוקר. כאשר אני שאלתי, האם במהלך שבת הקרובים, סוף השבוע, יהיו עבודות? לא קיבלתי תשובה. הפנו אותי למשרד, משרד העבודה והרווחה, משם הפנו אותנו למשרד התחבורה, אחד מפנה לשני, והם אומרים שההחלטה תתקבל ביום חמישי. אתה יודע, מי כמוך יודע, שבשביל להעסיק עובדים בשבת זה לא דברים שנעשים מהרגע להרגע. יהיו עבודות, אולי משבר קואליציוני נוסף. בואי נשמע מה אומרים לנו ברכבת ישראל על העבודות, הנה. רכבת ישראל נערכת לדור הבא, בואי תוכל להסיע יותר נוסעים ויותר תחנות ויותר קווים. כחלק מההתקדמות, אנו נבצע עבודות תשתית על מנת לחבר את מסילות השרון. לאחר שנבצע את ההסטה של המסילה, נאשר לנתיבי ישראל להאריך את כביש 20 הקיים ולחבר אותו לכביש 531. כחלק מההיערכות, יתגבר משרד התחבורה את קווי האוטובוסים הסדירים בתחנות, וכן יופעל שירות שאטלים חינם 24 שעות לנתב"ג. כן, פשוט לא יאמן. כן, להתחיל להיערך. תודה רבה לך. תודה רבה ליטל.